שלום חברים, אני רוצה לרכז את כל האפשרויות של עריכת תמונה במדיה של וורדפרס. בעבר עשיתי סרטונים לאחת האפשרויות, אני רוצה פשוט לרכז אותם לסרטון אחד. יש בעצם כמה אפשרויות. אחת, זה בעצם הקטנת תמונה. לפעמים אנחנו מעלים תמונה שהיא ממש גדולה, שוקלת הרבה ואין לנו צורך, אז אפשר להקטין אותה פרופורציונלית. דבר שני זה לחתוך תמונה, לעשות קרופ לחלק מהתמונה, שזה יכול להיות מאוד שימושי. דבר שלישי, אם התמונה הפוכה, אפשר בעצם להפוך אותה 90 מעלות ימינה, שמאלה, 180 מעלות, לסובב אותה. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז אנחנו פה במדיה, אפשר כמובן להשתמש בתמונה קיימת, אבל אם אתם עושים עריכת תמונה קיימת, אז גם באתר בעצם העריכה שהתמונה תשתנה, אם אתם חותכים אותה, אז היא תהיה חתוכה. אז נדגים את זה פה על נעלה תמונה חדשה. נבחר פה תמונה הזאתי. הנה עולה, הנה התמונה פה. אנחנו רואים שהגודל שלה זה 1920 רוחב על 1135 פיקסל. היא די גדולה. בואו נראה איך עורכים אותה. נגיד, דבר ראשון, אני רוצה להקטין אותה. אז אני לוחץ על התמונה עצמה במדיה. נפתח לי בעצם החלון עם כל הפרטים שלה. אני יכול לראות פה כפתור עריכת תמונה, אני לוחץ עליו. ופה בעצם אני רואה את האפשרויות. יש לי אפשרות לחתוך תמונה, לעשות קרופ. יש לי אפשרות להקטין תמונה בקנה מידה. ויש לי אפשרות לסובב תמונה. בואו נתחיל עם הקל. לסובב תמונה, נגיד אני מסובב אותה 90 ימינה, אני רוצה להחזיר. שמאלה, אני רוצה 180. זה מובן. אחרי שאני עושה את השינויים, אני לוחץ Save Edits. אוקיי? בואו נראה את האפשרות השנייה, זה הקטנת תמונה, קנה מידה. לוחץ עליו, אני יכול לראות פה את הגודל של התמונה. נגיד אני רוצה אותה 1000 פיקסל רוחב רק. אני רואה שברגע שאני נותן פה מידה אחרת, אז בהתאם פרופורציונלית משתנה לי גם הגובה. אני לוחץ פה קנה מידה, אישור, וזה בעצם כבר הקטין לי את התמונה. דבר שלישי, זה חיתוך קרופ. אז בשביל זה לא צריך ללחוץ על הכפתור, פשוט צריך לבוא לתמונה וללחוץ קליק שמאלי על העכבר, תוך כדי תזוזה, ואז זה פותח לי את הריבוע שאני בעצם רוצה ליצור חיתוך. אני יכול גם להגדיל אותו. נגיד בואו נתרכז פה. אני יכול גם להחליט שאני רוצה אותו באמת ממש קובייה 950 נגיד. 950, אוקיי? אז אני בוחר את האזור שאני רוצה, אני ממש רואה אותו בבירור. ו-Apply Crop. עכשיו, הנה התמונה, חתוכה, ואני עכשיו שומר אותה. עכשיו, ברגע שנחזור למדיה, נראה בעצם את התמונה שערכנו. אז שוב פה עריכת תמונה, ויש לנו את האפשרויות שרצינו. יש פה אפשרות גם לשחזר את התמונה המקורית, שזה בעצם כי הוורדפרס שומר על התמונה המקורית, למרות שאנחנו כבר עשינו עליהם עריכה. אז מפה אפשר לעשות שחזור, ללחוץ על זה. זה האפשרויות של העריכה של המדיה, מאוד מאוד שימושיות, בייחוד למי שאין פוטושופ או דברים כאלה. יכול לעזור לו. מקווה שזה עזר לכם ושיהיה לכם המשך נעים ובהצלחה.